בין עוללים. ביסודו של מרן שר התורה, 7,000 ילדים מקבלים מדי חודש כרטיסי מזון, עופות, בשר ודגים, אבל 13,000 ילדים עדיין ממתינים. 7,000 משפחות כבר זכו בשטר שותפות עם מרן שר התורה. שותפות בתורה, שותפות בתפילה וגזרת מלך לפרנסה ברווח. ועכשיו גם אתם יכולים. קופת העיר נותנת לכם הזדמנות להיות חלק מחזונו של מרן שר התורה שליטה בהקמת קרן עוללים ולזכות בשלוש השותפויות. מרן שר התורה שליטה במכתבו בעת ייסוד הקרן. כל התורמים יקבלו שטר מיוחד חתום על ידי מרן שר התורה שליטה.